פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת אמור שנת תשע"ה. בפרשה הזו יש ריבוי מצוות באופן מיוחד. 63 מצוות יש בפרשה הזו, למעלה מ10% מתרי"ג המצוות. ובמרכז הפרשה מופיעים מועדי ישראל, החל מהשבת עד המועד האחרון שהוא יום העצרת, שמחת תורה. התורה מתחילה בפסח, לאחר מכן עוסקת התורה בקורבן העומר, לאחר מכן ספירת העומר, חג השבועות, לאחר מכן מצוות לקט שכחה ופאה, ראש השנה, יום הכיפורים, חג הסוכות, והסיום הוא העצרת, היום השמיני לאחר תחילת חג הסוכות. עד כאן המועדים מדאורייתא. הרוקח, רבי אליעזר מגרמייזה, אומר שהפרשה הזאת, פרשת אמור, רומזת גם לשני מועדים מדרבנן. המועדים מדרבנן זה חנוכה ופורים. אלה שני המועדים שיש לנו מדרבנן. והמעניין הוא שהמועדים מדרבנן הם בחורף. בדרך כלל כל המועדים מפסח ועד אחרי שמיני עצרת, הכל זה בחודשי הקיץ. כאן יש לנו מועד מדרבנן, שזה ימי החנוכה והפורים, שניהם בחורף. אומר הרוקח, זה רמוז בשני הנושאים שמופיעים לאחר פרשת המועדות. צו את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור, רמז לחנוכה, שמדליקים את החנוכיה להעלות נר תמיד, רמז ליום הראשון של ההדלקה שמדליקים בו נר אחד. אחרי זה נאמר, על המנורה הטהורה יערוך את הנרות לפני השם תמיד. אומר הרוקח, רמז לחנוכה והלכה כבית הלל. הרמז לחנוכה זה השמן, והיום הראשון הוא נר, ואחר כך נרות, ללמדך שהלכה נפסקה כבית הלל, שמוסיף והולך. לאחר מכן עוסקת התורה בלחם הפנים. אומר הרוקח, לחם הפנים רומז לפורים, שיש בו מצווה של סעודת פורים, וזה נרמז בלחם הפנים. מיד לאחר לחם הפנים מופיע בתורה פרשת המגדף, אותו בן מצרי ובן אישה ישראלית שקידף את השם, והוא רמז למה שאנחנו צריכים לומר בפורים, ארור המן. כך כותב הרוקח, רמז לחנוכה ופורים בסוף הפרשה, בשני הדברים שנמצאים לאחר סיום המועדות, האחד הוא נרות חנוכה והשני רומז לפורים. אבל אנחנו היינו רוצים להיכנס לפורים דווקא דרך כיוון אחר לגמרי. ואם ישאלו אותי, וכל אחד ואחד מאיתנו, מה הקשר בין פרשת אמור לפורים? לכאורה אין פה שום קשר. אבל תכף אנחנו נראה שנושא מרכזי בפרשה נמצא בענייני הפורים, ואנחנו בעזרת השם רוצים קצת להרחיב בזה ולהגיע אל העומק של הדברים. התורה מדברת דבר ראשון, מיד לאחר הציווי על חג הפסח, אומרת התורה שיום למחרת הפסח מביאים קורבן שנקרא קורבן העומר. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם וקצרתם את קצירה, והבאתם את עומר ראשית קצירכם אל הכהן. הקציר הראשון שנעשה בארץ זה הקציר הזה של השעורים.
וממנו מביאים יום למחרת חג הפסח, ביום ט"ז בחודש ניסן, מביאים את קורבן העומר. והניף העומר לפני השם לרצונכם, ממחרת השבת יניפנו הכהן. הקורבן הזה נעשה למחרת חג הפסח, מה שנאמר ממחרת השבת, הכוונה לחג הפסח. למה קוראים לזה שבת, למה לא קוראים לזה פסח, זה נושא בפני עצמו שאולי פעם נעסוק בזה. אומרת התורה, והניף, כותב רש"י, כל תנופה מוליך ומביא, מעלה ומוריד, מוליך ומביא לעצור רוחות רעות, מעלה ומוריד לעצור תללים רעים. זה הציווי של ההנפה. ועשיתם ביום הנבחם את העומר כבש אחד בין שנתו לעולה לשם. ביום הזה שמקריבים את העומר, מביאים ביחד איתו כבש אחד. לאחר מכן, אומרת התורה, וספרתם לכם, ממחרת השבת השביעית תספרו 50 יום, עד שמגיעים לתאריך של הקרבת שתי הלחם. שמקריבים את שתי הלחם, מקריבים אותם מן החיטים ולא מן השעורים, והקרבתם על הלחם שבעת כבשים תמימים בני שנה. על העומר מביאים כבש אחד, על שתי הלחם מביאים שבעה כבשים. חוץ משבעת הכבשים, מביאים פר בן בקר ושני אילים, ביחד 10 קורבנות. אומר הספר האוזניים לתורה, כי זה חג השבועות, שבו קיבלנו את 10 הדיברות, לכן מביאים גם 10 קורבנות. 7 כבשים, פר אחד ושני אילים. אלה הדברים שקשורים אל הנושא שלנו, ומכאן אנחנו בעזרת השם נחזור לזה בעוד קצת זמן, אבל קודם כל בואו נפתח את הדברים ונגיע אל החיבור שלנו לפורים. בשנה זו, בחג הפורים שעבר עלינו לטובה, שדרך אגב קשור לשבוע הבא, כי תמיד ביום שחל פורים חל גם ל"ג בעומר. אז ממילא, אם אתה מחפש את הקשר בין פרשת השבוע לבין פורים, עד יש לך, תמיד בפורים יחול גם ל"ג בעומר, עד יש לך חיבור גם אל הנושא הזה. בפרשת נשא, שנקרא בעזרת השם שבת לאחר חג השבועות, בפרשת נשא מופיעים קורבנות הנשיאים. כל נשיא מביא אותו קורבן כמו החבר שלו, אבל התורה מציינת כל אחד מהם בנפרד. ביום הראשון הקריב נחשון בן עמינדב, ואחרי זה כל יום הקריב אחד הנשיאים, אבל כולם הביאו את אותם קורבנות, לא היה שינוי בין קורבן אחד לחברו. והמדרש שואל למה? למה התורה כותבת כל נשיא בפני עצמו? למה התורה לא כותבת בכללות? הביאו 12 הנשיאים, תכתוב את השמות שלהם ותגידו כל אחד הביא כך וכך, למה אתה צריך לכתוב כל אחד בפני עצמו? אומר המדרש תשובה נפלאה, והתשובה של המדרש משתרעת על פני אולי 20 עמודים או 25 עמודים. משתרעת התשובה, אומר המדרש, כל אחד מהנשיאים בשעה שהביא את הקורבן שלו, במחשבה שלו הייתה לו מחשבה אחרת מלחברו. כולם הביאו את אותו קורבן, אבל לא מה שחשב נשיא יהודה נחשון בן עמינדב למה שחשב נשיא יששכר, ולא מה שחשב נשיא יששכר חשב נשיא זבולון. לכל אחד הייתה במחשבה דברים אחרים. עד כשהוא הביא קורבנו כערת כסף אחד, אז עכשיו חשב על כערה דבר כזה, ואחד חשב על כערה דבר כזה. אז יש רשימה, כל אחד ואחד מהנשיאים מה חשב בשעת הבאת הקורבן. דברים נפלאים שהמדרש מלקט סביב העניין הזה. אני מקריא קטע ממדרש בפרשת נשא, עוד פרשה י"ד, עוד י"ב. 70 שקל בשקל לקודש. שואל המדרש, למה 70? שמראש ספר בראשית עד כללת הנחש 70 פסוקים. מי בראשית ברא אלוקים עד ארור אתה מכל הבהמה, יש 70 פסוקים. אז לכן קורבנו 70 שקל בשקל הקודש כנגד 70 פסוקים. אמר רב פנחס, שני אויבים לא נעררו עד שישלים עליהם 70 פסוקים. שניים לא נתקללו
עד לאחר שעברו 70 פסוקים. מיהם? הנחש והמן הרשע. הנחש, מבראשית ברא אלוקים, הפסוק הראשון, ועד שמגיע ארור אתה, יש 70 פסוקים. והמדרש הגדול אומר, כמדומני, שם ראיתי את זה, שמבראשית ברא עד כללת הנחש מופיע 70 פעם שמותיו של הקדוש ברוך הוא. גם זה מוסיף המדרש. ממשיך המדרש ואומר, ומי אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדת ההגגי, ועד הפסוק שתלו אותו על העץ, 70 פסוקים. זהו שנאמר, לתכלית 70 נתלה על 50. זה חלק מפיוט שאומרים בתקרובץ, לתכלית 70, כשנגמרו 70 הפסוקים, נתלה על 50, תלו אותו על עץ גבוה 50 אמה. רבותיי, כל אחד קורא את זה, שואל את עצמו, מה החיבור שיש בין המן לבין הנחש? אז זה לא כל כך קשה למצוא את החיבור, בגלל שהגמרא במסכת חולין, קופלמתת, שואל את הגמרא, המן מן התורה מניין? אומרת הגמרא, המן העץ. זאת אומרת, אם אתה מחפש את המן, אתה יכול למצוא אותו אצל הנחש, שם הוא נמצא. והגאון מווילנה אומר, שלשניהם היה אותו דבר. אדם הראשון, נתנו לקדוש ברוך הוא לאכול מכל עץ הגן אכול תאכל, חוץ מעץ אחד. הוא לא יכול להחזיק מעמד, הוא צריך דווקא את העץ הזה. המן הרשע, כולם משתחווים לו, חוץ מאחד, מרדכי היהודי, אז הוא לא משתחווה, מה אתה עושה מזה רעש? לא, הוא צריך שכולם משתחוו לו. אומר הגאון מווילנה, המן העץ ביחד עם המן הרשע, זה המקור, זה אותו נקודה. אם אנחנו רוצים נקודת חיבור נוספת בין הנחש לבין המן, ישנו נקודה נוספת שנמצאת בבראשית רבה, פרשה י"ט. אומר המדרש, ארבע פתחו באף ונעבדו מן העולם. ארבעה אנשים, ואחד מהם זה בעל חיים, שפתח במילה אף ונעבד מן העולם. הראשון שבהם הוא הנחש. אף כי אמר אלוקים, הוא אמר את המילה אף, הוא קיבל חרון אף ונענש. הבא בתור שנתלה על העץ הוא שר האופים. מה אמר שר האופים? אף אני בחלומי. הוא אמר, אף אני בחלומי, מצא את עצמו על העץ. קורח, הוא דווקא לא על העץ, אלא הוא נכנס בתוך האדמה, מאיפה שהעץ צומח. אף לו אל ארץ זבת חלב, אז הוא גם אמר אף, ונכנס מתחת לאדמה. האחרון זה המן. מה אמר המן? אף לא הביאה אסתר אל המשתה אשר עשה תקיים אותי. אז ארבע פתחו באף ונעבדו מן העולם. אם אתה מחפש נקודת חיבור לנחש ולהמן, יש לך כאן נקודת חיבור. האחד בהמין העץ והשני בארבעה שפתחו באף. טוב, מה זה נוגע לפרשת אמור? זה דרשה מאוד יפה, אבל לפרשת תצווה, שבת לפני פורים. מה הבאתי את זה היום? אז א' כל כפי שאמרתי, ל"ג בעומר בפורים יוצא באותו יום, אבל היות ואנחנו לא רוצים לעסוק בעניין של פורים ול"ג בעומר, אלא רוצים להגיע אל עצם העניין. רבותינו מנסים להבין מה המושג הזה של 70, 70 פסוקים, חלפו 70, מה זה משנה? זה כן 70, זה לא 70, מה העומק שבזה? בספר שנקרא עוללות אפרים, של בעל הכלי יקר, בחלק א', מאמר ד' שין, אומר העוללות אפרים מאמר שלם, שאני לא הולך עכשיו לקרוא אותו, הוא מאמר שבעזרת השם שייך לפורים בהרחבה גדולה. אומר הספר עוללות אפרים, שהספרה 70, היות וגם המן וגם הנחש הלכו אחרי העיניים שלהם, אדם הראשון שאכל מעץ הדעת ראה את הארץ כי טובה, ראה את העץ כי טוב ורצה לאכול ותאווה הוא לעיניים, וגם המן הרשע הלך אחר עיניו, נתנו לו כבר, כולם משתחווים, מה אתה רץ? היות ושניהם אמרו את הרדיפה אחר העיניים, עין בגימטריה כידוע לכולם 70, אז לכן מחפשים את הנפילה שלהם ב-70. יש כאלה שאומרים ימי שנותינו בהם 70 שנה, היות והוא גרם לכך שהאדם הראשון ימות, ואחרי זה תוחלת החיים של האדם קטנה,
עד ימי שנותינו בהם 70 שנה, אז זה הרמז ל-70. זה שפורים קשור ל-70, זה אין ספק, כיוון שעיקר העבודה בפורים זה לשתות יין. חייב איניש לבסומה בפוריה, עד אלו ידע, יין בגימטריה, 70. נכתתו בפסוק, נכנס יין, יצא סוד, וגם סוד בגימטריה 70. אז אם ככה, אם אתה מחפש את העבודה של פורים סביב ה-70, היא סובבת בהרבה 70. גם מרדכי היה מהסנהדרין, הוא היה ראש הסנהדרין, וכמה יש בסנהדרין? 70. אז אם אתה מחפש 70, לא חסר 70, חז"ל אומרים שמספר הימים הקדושים שיש בשנה זה 70, כך אומרים חז"ל במדרש. יש לך 7 ימי הפסח, 8 סוכות, שבועות, ראש השנה ויום הכיפורים, ו-52 ימי שבתות, סך הכל 70 ימים טובים יש לעם ישראל בשנה. אז שהמספר 70 מקיף כבשה בין 70 זאבים, 70 אומות, לא חסר חיבורים ל-70. בא הנחל אשכול אחידה, ואותו דבר תמצאו במנות הלוי לרבי שלמה אלקבץ, ושניהם כותבים שהגדולה של המן הייתה בדיוק 70 יום. 70 ימים היה המן למעלה, כולם משתחווים לו, קוראים ומשתחווים לו, זה נמשך על פני 70 יום. אחרי 70 יום נגמר כל הגדולה של המן. מאיפה הם לומדים את זה? אחד לומד את זה מהמילה כי כן ציווה לו המלך, כי כן, כן בגימטריה 70. כולם קוראים ומשתחווים לאמן, כי כן ציווה לו המלך. כמה ציווה לו המלך? 70 יום. יש כאלה שמוצאים את זה בשם של המן. המן, בשם הראשון שלו, כפי שמופיע בתחילת המגילה, לא קוראים לו המן. קוראים לו בשם ממוכן. ממוכן, הסוף של ממוכן, זה חב ונון. אז ממוכן, הגדולה שלו הייתה 70 יום. כך דורשים רבותינו. טוב, ראיתי באחד הספרים שהוא כותב שאסתר המלכה המתינה למשתה השני עוד יום עד שיגמרו לו 70 יום, כי היא ידעה שב-70 יום הוא גמר. ולכן היא גם אמרה שהיא הולכת לצום כמה זמן, גם אני ונערוציי, הצום כן, כמה הם צמים? 70 שעות. 70 שעות כנגד 70 הימים של הגדולה של המן. טוב, עד כאן דברים נפלאים, אבל כל אחד אומר, מה אתה רוצה? פרשת אמור, איך הגעת לפורים? מה אתה רוצה מפורים? שאלה נכונה, הגענו לתשובה. בספר מנות הלוי, פרק ו', פסוק י' כותב כך, ומצאתי בספר שערי בינה לרוקח, מתחילת פרשת אמור עד ספירת העומר 70 פסוקים. התחברנו מפורים, הגענו לספירת העומר. מתחילת פרשת אמור עד הפסוקים שעוסקים בספירת העומר יש 70 פסוקים. כך כותב הרוקח. מה עלה בדעתו של הרוקח לספור 70 פסוקים מתחילת פרשת אמור עד העומר? למה הוא לא ספר את זה בפרשת תזריע מצורע? מה הוא מחפש דווקא כאן את ה-70 פסוקים? 70 פסוקים כתוב במדרש על הנחש, כתוב במדרש על המן, מה אתה מחפש פה 70 פסוקים? התשובה פשוטה מאוד. אומר הרוקח, 70 פסוקים מתחילת הפרשה עד העומר, ובוא תראה 3 פסוקים שעוסקים בעניין העומר. ומנחתו 2 עשרונים, סולת בלולה בשמן, אישה להשם, ריח ניחוח, ונזקו יין רביעית ההין, האות האחרונה נון סופית, ולחם וקלי וחרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה, עד אביאכם את קורבן אלוקיכם, חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם. יש לך את האות מם. וספרתם לכם ממחרת השבת מיום אביאכם את עומר התנופה, 7 שבתות תמימות תהיינה, יש לך את האות האחרונה, היי. היי, מם ונות, 3 פסוקים, מה כתוב? המן. מתחילת הפרשה, עד כאן, 70 פסוקים, הנה לך המן.
מה עלה בדעתו של הרוקח מבעלי התוספות לספור מתחילת פרשת אמור לחפש את המן כאן בפרשה? למה הוא לא מחפש אותו פרשת אחרי מות קדושים? למה הוא לא חיפש אותו בתזריע מצורע? חסר מקומות? מה פתאום הוא התלבש על המקום הזה? כותב הרוקח, פשוט מאוד, אני אגיד לך למה חיפשתי. כי אתה יודע מתי תלו את המן על העץ? באיזה תאריך? תזיין בחודש אדר? תלך ניסן? אם תלו אותו בתזיין בחודש ניסן, מה היה בתזיין בחודש ניסן? יום הקרבת העומר. היום שבו הקריבו את העומר, בזמן שבית המקדש היה קיים, היה תזיין בחודש ניסן. חיפשתי, אומר הרוקח, אם אתה מדבר על פרשת העומר, ביום הזה תלו את המן. איפה כתוב כאן שתלו את המן? הוא אומר, מצאתי. שלושה פסוקים אחד אחרי השני, סופי תיבות שלהם המן, אם ככה תלו אותו ביום הקרבת העומר. הרוקח מבעלי התוספות, אור בעיניים. ממשיך הרוקח ואומר, אני רוצה להביא לידיעתך דבר נוסף. מתי נהפכו סדום ועמורה? באיזה יום? אז כל אחד אומר, מה אכפת לך? ראשון לנובמבר, מה אכפת לך מתי? היה מתי שהוא. אבל הרוקח הולך לבדוק מתי התהפכה סדום ועמורה. אומר הרוקח, בוא תראה, בבית של אברהם אבינו, מתי הם היו? באלף דה פסח. מה אמרה? לושי והסיוגות. גמרו את הביקור אצל אברהם אבינו, לאיפה הלכו? ללוט. מה עשה להם לוט לארוחת ערב? הוא מצות, עפה ויוכל. הלכו, הגיעו לסדום, ואכלו מצות. הם רצו לישון, הם רצו לישון בחוץ. זה היה יום תצווה בחודש ניסן, יום הפסח. הם נשארו ללון שם. באו כל האנשים, צרו על הדלת, ואמרו, תוציא את האנשים, איך שהפציע השחר, אומר לו המלאכים, עוד מלך פה, חתן בניך ובנותיך, הוצא מן המקום הזה, כי משחיתים אנחנו את המקום הזה. מתי השחיתו את המקום הזה? מתי המקום הזה הושחת? תזיין. יוצא שהוא יום העומר. יופי. איזה מקומות נהפכו? סדום והמורד, מהו צבועים? אומר הרוקח, העומר, אם תהפוך את המילה העומר, תקבל עמורה. אז הוא אומר, אז מתי העומר נהפך? הוא אומר, העמורה, כשהפכו אותו, נהיה העומר. אז ביום העומר נהפכה העמורה. נו, ברוך השם. אז עכשיו יש לנו כבר יורצייט, אתה יודע מתי מתו. אז זה לא נפקא מינה, כי בין כל אומרים תחנון, זה חול המועד. אבל אתה רוצה לדעת מתי הם הסתלקו לבית עולמם, תושבי סדום והעמורה, אז מהו צבועים? אז תדע, יורצייט שלהם, א' זה חול המועד פסח. נו, ברוך השם. אז קיבלנו מידע נוסף. רבותיי, אני רוצה לחזור איתכם לפורים. למי שזוכר, לפני כמה שנים נתנו שיחה, והשיחה הנסובה על עניין מה שכותבים הרבה מרבותינו המקובלים, ואני לא אתחיל למנות אותם עכשיו כי רבים הם, והם אומרים לבאר פיוט שאנחנו שרים אחרי קריאת המגילה, שושנת יעקב צהלה ושמחה, בירותם יחד חלת מרדכי. שואלים המפרשים, איך נכנס פה יעקב? בשלמה שושנה שייכת לעניין, כי אסתר בגימטריה שושנה. אז שושנה, כמו שקוראים לה הדסה וקוראים לה אסתר, אז קוראים לה גם שושנה. שושנה זה רמז לעניין של אסתר, זה אותה גימטריה. אבל איך הגיע לכאן יעקב? תגיד שושנת מרדכי, אני מבין, זה הולך טוב. מה פתאום נכנס כאן יעקב? שאלה ששואלים המפרשים, והתשובה שלהם ידועה. מה התשובה? אני אי אפשר לדבר על יעקב אבינו ולא על מרדכי, אין לנו מושגים, כמו שאומרת הגמרא, הם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. אבל אני אומר מה שכתוב. בשעה שיעקב אבינו נפגש עם עשיו, כתוב שהוא השתחווה לפניו שבע פעמים. היות והוא השתחווה לפניו שבע פעמים, אומר הזוהר הקדוש, הוא לא השתחווה לעשיו, יעקב לא היה משתחווה לעשיו. למי הוא השתחווה? כתוב בזוהר שהשכינה עברה שמה. היות והשכינה עברה, אז הוא השתחווה. לא הייתה לו שום כוונה להשתחוות לעשיו. אבל 400 איש שהלכו עם עשיו, הם לא יודעים שכינה עברה. הם יודעים יעקב השתחווה בפני עשיו. לכאורה זה חילול השם. שיעקב אבינו השתחווה בפני עשיו, יש בזה מימד של חילול השם.
היה יעקב אבינו או ניצוץ מיעקב אבינו צריך לחזור לפה פעם נוספת ולתקן את החילול השם הזה. איך מתקנים את החילול השם? מגיע מרדכי שהוא בעצם יעקב, ומגיע המן שהוא ממשפחת עמלק, שעמלק מגיע מעשיו. עכשיו כולם משתחווים לו חוץ מאחד. בזה היה תיקון לחילול השם. אם יש מושג כזה אצל יעקב אבינו, אם יש מושג כזה של חילול השם, אסור לנו בכלל לומר דבר כזה, אבל כך כתבו המקובלים. הוא היה צריך לחזור ולתקן את זה שהוא השתחווה בפני איסו. אז לכן מרדכי לא יכרע ולא השתחווה. ויות והוא חזר בחזרה כאן לעולם הזה בתור יעקב אבינו, לכן נאמר שושנת יעקב צהלה ושמחה. כי יעקב, מרדכי הוא שורש נשמתו של יעקב אבינו. כותב החידה, את צרי ליעקב וממנה יבשה. את צרי ליעקב ומהמן יבשה. אותיות של וממנה זה אותיות של מהמן. היה צרה ליעקב, הצרה של יעקב הייתה בזה שהוא השתחווה בפני איסו, היה צריך לתקן את זה, איפה באה ישועה, ומהמן יבשה, הוא יגיע בחזרה, יהיה כאן המן, הוא לא ישתחווה וכאן תבוא לו הישועה. אומר הספר מנות הלוי לרבי שלמה על קבץ, הוא אומר, יבשה בגימטריה ליל העומר, שבליל העומר תלו את המן על העץ. בא הרוקח, רבי לזר מגרמייזה בפרשת וישלח, ואומר, דע לך, עיקר העבודה של יעקב אבינו, בעבודה של המפגש שלו עם עשיו, היה כדי למנוע את הכוח שיהיה להמן על עם ישראל. מה הוא עשה? כתוב בפסוק, ביקש יעקב אבינו, הצילה נינה מיד אחי מיד עשיו. אומר הרוקח, וכך מביא גם בעל הטורים, הצילה נינה מיד ראשי תיבות המן. הוא ביקש תציל אותי מהמן שעתיד לצאת מצאצאיו של עשיו. פן יבוא ויקני אם על בנים, זה עשיו שרצה להשמיד, להרוג ולאבד, טף ונשים ביום אחד. וילן שם בלילה סופי תיבות המן. זה כנגד בלילה ההוא נדדה שנת המלך. ויקח בידו מנחה, הוא שולח מנחה לעשיו, למה מנחה? וישלח לו דורונות, מה פתאום מנחה? הכוונה, אומר הרוקח, למנחת העומר. מה מנחת העומר? שביום שהביאו את העומר, בו ביום תלו את המן. נו, ברוך השם. אז יש לנו כאן עומר, תלו את המן, הכל בסדר גמור. רבותיי, המן עם העומר, זה סיפור ידוע בגמרא במסכת מגילה, בדף ט"ז, אומרת הגמרא. באותו יום, בלילה ההוא נדדה שנת המלך, מגיע מרדכי, מגיע המן לביתו של אחשוורוש, ושואל אותו אחשוורוש, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ בעיקרו? יביאו לבוש אשר לבש המלך וסוס שרחב עליו המלך, יעשו לו סיבוב ברחבי העיר, ויצעקו לו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו, בסדר גמור. אומר לו המלך, מהר, קח את הלבוש ואת הסוס ועשה כלא מרדכי, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. הוא הולך, לוקח את מרדכי לסיבוב בעיר. איפה הוא מוצא את מרדכי? מרדכי היה בבית המדרש. הוא יושב בבית המדרש, ומה הוא עושה בבית המדרש? אומרים חז"ל, 22,000 ילדים היו בבית המדרש. 22,000 ילדים היו בבית המדרש, ולמדו הלכות העומר. אמר להם מרדכי, היום י"ז לעומר, היום י"ז בניסן. אילו בית המקדש היה קיים, היינו היום מקריבים את העומר בבית המקדש. אז בוא נלמד את הלכות העומר. בניסן, היינו מקריבים היום את העומר. אז אומר, אז בוא נלמד את העניין של העומר. למה ללמוד היום את העניין של העומר? מבחינת כל העוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת, כל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה, כל העוסק בתורת העומר כאילו הקריב עומר. אז בוא נלמד את העומר. בסדר גמור. יושב מרדכי עם ישיבה של 22,000 ילדים ומלמד אותם את העומר. לפתע מופיע המן בבית המדרש. רואה אותו מרדכי, נותן צעקה, ילדים, תברחו. הוא בא להרוג אותי, תברחו. שלא תיחבו בגחלתי, אלא הדברים שכתובים בגמרא.
במדרש אומרים חז"ל, אמרו לו תלמידיו, בין נחיה בין נמות, אנחנו לא עוזבים אותך. אנחנו נשארים בבית המדרש גם במחיר שנחיה וגם במחיר שנמות. טוב, הוא מבין שהולך לתלות אותו. נעמד מרדכי בתפילה, אומר וידוי, אשמנו בגדנו, רוצה וידוי, הולך להסתלק מן העולם, מייחד ייחודים. הוא אומר, עוד כמה דקות אני לא פה, אז הוא רוצה להגיד וידוי. הוא אומר וידוי, והמן מחכה. הוא מחכה, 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 אומר, זה לא נגמר. הוא שואל את הילדים, תגידו, מה למדתם פה? אמרו לו, היום תזיין בחודש ניסן, אילו בית המקדש היה קיים, היינו מקריבים היום את העומר. ואז הוא אומר, ומה הראה לכם מרדכי עם היד? אמר, הראה לנו את העניין של קמיצה, איך קומצים. אומר המן, בא קומץ המנחה שלכם, וניצח את 10,000 כיכר כסף שלי. מרדיק, איזה מין בעל אמונה הוא נהיה. בא הקומץ שלכם, הפסדתי את המערכה. זה הוא אומר, נגמר הסיפור. טוב, כל אחד שקורא את זה, הוא שואל את עצמו, מאיפה למד המן שהוא הפסיד את הסיפור? מה קרה? הוא למדו הלכות עומר, אמרו לו קמיצה, זהו, הפסדתי את המערכה. זהו, כי הקומץ של המנחה שלכם ניצח את 10,000 כסף שלי. מה קרה? אז רבותיי, אנחנו רוצים ללמוד מדרש בפרשת השבוע שלנו. בואו נלמד את המדרש. לעולם אל תהי מצוות העומר קלה בעיניך, אומר המדרש, אל תזלזל בעומר. למה? שעל ידי מצוות העומר זכה אברהם אבינו לרשת את הארץ. המצווה הראשונה שעם ישראל קיים מהמצוות התלויות בארץ, המצווה הראשונה שעם ישראל קיים בארץ ישראל, זה קורבן העומר. כך אומרת הגמרא מסכת קידושין. אומרת הגמרא, אל תזלזל בעומר. בזכות זה זכה אברהם אבינו לארץ ישראל. אני לא מכיר הרבה מצוות שחז"ל מזהירים אותנו שלא נזלזל בהם. אתם מכירים כאלה מצוות? אני לא עברתי על כל הש"ס עדיין, ולא על כל המדרשים, אבל אני לא מכיר דבר כזה שחז"ל אומרים, אל תזלזל בתפילין, אל תזלזל בציצית. מה זה העניין הזה? אל תהי מצוות העומר קלה בעיניך. אם חז"ל אומרים לנו, אל תהי מצוות העומר קלה בעיניך, מה פירוש הדבר? שיש מקום לזלזל בזה. יש מקום לזלזל, חז"ל, אל תזלזל. למה? למה היה הווה אמינא שיש מה לזלזל בעניין של העומר? הדבר הראשון שקוצרים, לא קוצרים שום דבר לפני שקוצרים את העומר. זה הקציר הראשון. למה היה הווה אמינא שנבוא נזלזל במצוות העומר? ממשיך המדרש ואומר, ריש לקיש אמר, לעולם אל תהי מצוות העומר קלה בעיניך, שעל ידי מצוות העומר עשה הקדוש ברוך הוא שלום בין איש לאשתו, ואומר בזכות קמח שעורים. אומרים חז"ל, אמר ריש לקיש, אל תזלזל בעומר, כי העומר עושה שלום בין איש לאשתו. מישהו יכול להגיד לי איזה עומר עושה שלום בין איש לאשתו? מה? סוטה. נכון מאוד, זה שייך לקורבן העומר. זה שייך לסעורים, זה לא שייך לקורבן העומר. חז"ל אומרים, אל תזלזל בקורבן העומר. מה? נכון, אבל מה זה קשור לקורבן העומר? תגיד, אל תזלזל בסעורים, כי הסעורים, אם אתה משקה את הסוטה והיא מביאה מנחה, המנחה באה מן הסעורים. בסדר גמור. כן. כי עדיין לא קיבלנו את התורה. זה בסדר גמור. אני מסכים איתך. אבל זה לא קשור לקורבן העומר. זה קשור לסעורים. מה הוא אומר כאן? אל תהי מצוות העומר קלה בעיניך, שעל ידי העומר עשה הקדוש ברוך הוא שלום בין איש לאשתו. הוא עשה העומר. המנחה שבאה מסעורים, היא עושה, כי היא עשתה מעשה בהמה, אבל זה לא קשור לעומר, אין לזה שום קשר לעומר. באים חז"ל, מביאים כמה מלחמות, שעם ישראל ניצח בזכות העומר. אומרים חז"ל, אמר רבי אבהו, היא שעמדה להם בימי גדעון,
היא שעמדה להם בימי סנחריב, היא זה שעמדה להם בימי חזקיה, היא זה שעמדה להם בימי חזקל, רשימה שלמה של ניסים שהראו לעם ישראל בימי העומר. טוב, אני רוצה לקרוא את הקטע הבא שקשור אלינו. רב לוי אמר, היא שעמדה להם בימי המן. חוזר כאן המדרש על מה שהבאנו מהגמרא, אמר להם תברחו, טוב, אחרי שנעמד בתפילה, שואל אותם המן, במה אתם עוסקים? אמרו לו, היום זה יום הקרבת העומר, היום תזיין בחודש ניסן, אילו בית המקדש היה קיים, היום ועם עומר. שואל אותם המן, עומר זה משקל, עומר, בשעה שאכלו את המן, מה כתוב בתורה? עומר לגולגולת, כל אחד קיבל 2.5 קילו, זה עומר, זה המשקל של עומר. נו, שואל אותם המן, עומר, מה זה קורבן העומר? עומר מה זה? 2.5 קילו, איזה 2.5 קילו הבאתם לו? זהב או כסף? כך שואל המן, הוא מביא 2.5 קילו, מה יכול לתת? או יהלומים, או כסף. אמרו לו, לא כסף ולא זהב, שעורים. שעורים. וגם מהשעורים, אנחנו לא מביאים לו 2.5 קילו שעורים. מביאים לקדוש ברוך הוא קומץ. שואל המן, כמה עולה הקומץ הזה? מה השווי שלו? אמרו לו, 10 קנטרין. בשפה שלנו, 10 שקל. 10 שקל. אומר המן, מכל העומר מה שיש בעולם זה הקציר הראשון, מביאים לו 10 שקל. אומר המן, העשר שקל שלכם ניצח את 10,000 כיכר כסף שלי. עכשיו יש כאן מושג, מקודם הוא אומר הקומץ שלכם, כאן מופיע מספרים, 10 קנטרין שלכם, המשקל של העומר הכריע את 10,000 כיכר כסף שלי. רבותיי, מאיפה בא לו האמונה הזאת? שהעשרה קנטרין האלה ניצחו לו את 10,000 כרכר כסף. רבותיי, שימו לב דבר יפה יפה. ישנו ספר שנקרא שמן המור. אין לי את הספר הזה, אבל ראיתי בספר שנקרא הללה דמרדכי, הוא מצטט אותו. אני רוצה להקדים הקדמה לדבריו מאוד קצרה. במדרש רבה, אסתר הבא, פרשה זין, עוד י' ג', כתוב בחזל שבשעה שמרדכי ראה 3 ילדים שיצאו מבית הספר, הוא רץ אחריהם ונעמד לידם. אומרים חזל, כיוון שראה אותו המן רץ, רץ אחריו. מרדכי רץ, מגיע המן, השר הבכיר בממשלה, רץ אחרי מרדכי, ראש הסנהדרין. ניגש מרדכי לילדים ואומר לילד אחד, פסוק לי פסוקיך, תגיד פסוק. אומר לו הילד הפסוק הראשון, אל תירא מפחד פתאום, משועת רשעים כי תבוא. אומר לילד השני, תגיד אתה פסוק. אומר הילד השני, עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו כל. אומר לשלישי, תגיד אתה פסוק. אומר לו, ועד זקנה אני הוא, ועד צבא אני אסבול. חיה חייך מרדכי, צחק בקול גדול ושמח שמחה גדולה. שואל אותו המן, מה אתה צוחק? אמר לו, תשמע, הילדים האלה אמרו לי שאני לא צריך לפחד ממך, לא יצא ממך שום דבר, וכל הגזרות שלך ילכו לאבדון, אל תראה מפחד פתאום, משועת רשעים כי תבוא, וצו עצה ותופר, הכל בסדר, אומר, גיידר לחיים אל שולם, אומר, הכל בסדר. למד המן שיש מושג ששואלים ילדים, ועל פי מה שהילדים אומרים לך, אתה יודע את התשובה. המן הזה ידע את כל הקומבינות. ידוע לכולם, הוא היה הרי עבד אצל מרדכי. אם הוא היה עבד אצל מרדכי, אז הוא ידע את כל המנהגים. פעם ראשונה שהוא ראה את ראש הסנהדרין, שואל ילדים, הוא תמיד רגיל שהילדים באים אל ראש הסנהדרין, מנשקים לו את היד, פתאום ראש הסנהדרין רץ אחרי ילדים, תגידו פסוק, אומר, יש דבר שלמדתי עכשיו. אבל הייתי אצל מרדכי הרבה שנים, תמיד באו ילדים, נשקו לו את היד, מבוגרים שמו לו מקדימה, היה כל מיני דברים. אבל שהוא ירוץ אחרי ילדים, זה לא ראינו. אומר המן, הבנתי, שאתה רוצה לדעת משהו שגם סנהדרין לא יודעים, למי הם פונים? לילדים.
עולה מרדכי, עולה מרדכי, מוסר שיעור בהלכות קמיצה. יום הקרבת העומר, מוסר שיעור על העומר. עולה המן לבית המדרש, הוא אומר, עכשיו אני הולך לעשות מה שמרדכי עשה. מה קרה? בלילה הוא נדדה שנת המלך. המלך תפס אותי, אומר לי, עכשיו אתה לוקח את מרדכי לעשות סיבוב בכל רחבי שושן הבירה. עושה סיבוב בשושן הבירה, זה תחילת הנפילה שלי. תחילת הנפילה. האם הנפילה הזאת זה פנצ'ר, או שזה הגמירה שלי, זה הקבורה שלי. יוסף אומר, נפלת, קום, תנקה את החליפה, לך הלאה. או שזה פשוט הקבורה שלי. רצה המן לברר, זה פנצ'ר או לא פנצ'ר. הוא היה בשיא הגדולה, כולם משתחווים לו, פתאום היום הוא הולך לקחת את צנון נפשו שלא משתחווה לו, לסיבוב ברחבי שושן. אומר המן, איך אני בודק אם זה פנצ'ר או זה תחילת נפילה? אתם מכירים על אותו אחד שעמד בכותל המערבי, צעק, ריבונו של עולם, תעשה לי פנצ'ר, תעשה לי פנצ'ר, תעשה לי פנצ'ר. צעק בקולי קולות. אחד חשב פשוט, הבחור דפוק על הראש, מה, אין לך מה לצעוק בכותל? חיכה, שהוא גמר להתפלל, ניגש אליו, אומר, סליחה, מה אתה צועק פה בכותל, תעשה פנצ'ר, מה, אתה פנצ'ר מאחר? הוא אומר, לא, לא, אומר, תשמע, ידוע לכולם שהעולם הוא גלגל. גלגל. כך כתוב, יעקב אינו ירד למצרים, כמה הם היו? לא, כשהוא ירד למצרים, כמה הוא היה? 66. כך כתוב בתורה. כמה זה 66, אומר הגאון מווילנה? גלגל. אתה יורד לגלות, אתה תדע לך שזה גלגל, עכשיו אתה יורד, אבל בעזרת השם. ואנוכי, הלך גם הלא, הגלגל, עכשיו אתה יורד בגלגל, אבל תדע לך, יבוא היום שזה בעלייה. זה החיים של הגלות, יש גלגל. לימדו אותנו, אמר אותו יהודי, שהגלגל ענק, לפעמים אתה למעלה, ועד מישהו למטה. אחרי זה מסתובב, אתה למטה, והוא למעלה. היום אומר, הגעתי לשיא, אני למעלה. אמרתי, בונו שלנו, תעשה פנצ'ר. אם זה פנצ'ר, אני אשאר למעלה, שאני לא ארד. אומר, זה המצב. אומר המן, אני בשיא. הגעתי לשיא, פתאום כזה מן מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, אני רוצה לבדוק, זה נפילה חד פעמית, או זה דבר גמור. איך בודקים? שואלים ילדים. מרדכי רץ, שאלת הילדים, פסוק לי פסוקיך. בוא נשאל ילדים. עולה המן לישיבה ואומר לעצמו ככה, אם אני נכנס להיכל הישיבה של מרדכי היהודי, ולומדים שם הלכות שילוח הקן, אם לומדים הלכות שילוח הקן, אני יודע שהכל בסדר גמור. זה פנצ'ר מקומי והכל בסדר. אם אני בא לישיבה ולומדים עניין של תגלחת מצורע, אני יודע זה לא קשור אליי. אם לומדים בפרשה, לא ילמדו הילדים, עניין של השבת עבדה, לא קשור אליי. אבל אם אני נכנס את הישיבה, ולומדים את מצוות מחיית המלאק, אז מה אני מבין מזה? שנגמר הסיפור. אני עולה עכשיו לישיבה, ואני שואל את הילדים, במאה תיקטו, תגידו לי, אם אתם לומדים הלכות שילוח הקן, אני יודע, זה נפילה חד פעמית, הולכים הלאה. אבל אם הילדים יגידו לי, אנחנו לומדים עניינים שקשורים לעמלק, אני יודע שגמרתי. הוא נכנס לישיבה ושואל את הילדים, במה עסקתו? אומרים לו, בעומר. קורבן העומר? אני לא יודע למה בדיוק הכוונה. עומר שאתם מדברים עליו, זה משקל של 2.5 קילו. זה כזהב או כסף? הוא מנסה להשתיל להם בפה, שזה לא קשור לעומר של השעורים. אלא למה זה קשור? לכסף וזהב. הוא מנסה לדחוק אותם לפינה, תגידו, זה כסף או זהב? לא, מה פתאום, לא כסף, לא זהב, שום דבר לא. שעורים! שעורים, הוא אומר. כמה שעורים? הוא אומר, הוא אומר לו, שום, כזה קו קטנה. אמר המן, הפסדתי את המערכה. למה, מה קרה? התשובה לכך היא פשוטה. אני רוצה לקרוא בפניכם קטע. מרבינו אפרים בפרשת השבוע. כותב דבר ראשון, נביא את החידה במדבר קדמות. עומר, מכניע כוחו של עמלק. למה? עין של עומר כנגד איסוב. מם וריי של עומר, 240 גימטרי עמלק. בכוח של העומר, שזה עין מם רייש, מכניע את איסוב, וממרס זה השעשייה צם איסוף זה המולק.
אומר רבנו אפרים, והבאתם את עומר ראשית קצירכם אל הכהן, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם נקראתם ראשית, שנאמר ראשית תבואתה, הביאו לפניי ראשית, ואני מוכה לפניכם ראשית. תביאו לי את העומר שנקרא ראשית, אתם קוראים לכם ראשית בראש יסבורו, ואם תביאו לי עומר שאתם ראשית, את מה אני אכניה? את המולק שנקראים ראשית, שנאמר ראשית גויים המלק. אם ככה יוצא שהכוח של הכנעת המלק, כשאתה מביא ראשית לקדוש ברוך הוא, שומע המן שכולם עוסקים כאן בעניין העומר, עומר? שואל המן, איזה עומר? אומרים לו, מנסה הורים. אמר המן ככה, נגמר הסיפור. זה לא נפילה מידע חד פעמית, נגמר הסיפור, עומר. זהו, הפסדנו את המערכה. זה לא תחילת התחזיות של רשויות התקשורת שאומרים שהשמאל עלה לשלטון, ואחרי שש שעות יברך שלו. זה לא. אמן על המקום, פתח את הקופסה, אומר, רבותיי, אם הם עוסקים בעניין העומר של ראשית, הפסדנו את המערכה. אני גמרתי את הקריירה. זה הומון. אלה הדברים שרבותינו מלמדים אותנו, ועל פי היסוד הזה, רבותיי, הבנו איך מתקשר פורים לעומר, איך הוא נמצא בפרשה סמר. אומר לך הרוקח, מתחילת הפרשה ועד העומר, 70 פסוקים, שם נגמר המן. המן מחסל את העומר, העומר מחסל את המן. טוב, רבותיי, אפשר להתחיל את השיעור. בואו, נתחיל בעזרת השם, נראה כמה נספיק היום. אולי נחלק את זה לשתי שיעורים, נראה מה נעשה עם זה. מצוות העומר, ברוך השם, אתמול ספרנו 26, פשוט היום עוד לא ספרתי, אז אני לא יכול להגיד את הספרה של היום. אתמול ספרנו 26 ימים לעומר, שהם 3 שבועות ו-5 ימים. ספירת העומר כתובה בתורה בשתי מקומות. האחת בפרשת השבוע, כותבת התורה, תספרו 50 יום, אבל ישנה עוד ספירה שנמצאת בתורה. בפרשת ראה, אומרת התורה, 7 שבועות תספור לך, מאחל חרמש בקמה, תחל לספור 7 שבועות. אז מה סופרים? סופרים שבועות או סופרים ימים? מצד אחד כתוב, תספרו 50 יום. מצד אחד כתוב, תספרו 7 שבועות. אז מה סופרים? אומרת הגמרא במסכת מנחות, דף סמכבב, אומר אביי, מצווה למימני יוימי ומצווה למימני שבועי. יש מצווה למנות ימים ויש מצווה למנות שבועות. מה הראיה? אז במנוחס הוא לא מביא את הראיה, אבל במסכת חגיגה שם הוא מביא את הראיה. מצווה למימני יוימי, דכתיב תספרו 50 יום, ומצווה למימני שבועי, דכתיב 7 שבועות תספור לך. אז יש לך 2 מצוות, אחד לימים, אחד לשבועות. בא הטור בסימן תו פייטט, וכותב הטור, יש 3 דעות איך סופרים ספירת העומר. 3 דעות. דעה אחת, מה שאנחנו עושים היום, סופרים ימים ושבועות. היום 26 ימים לעומר, שהם 3 שבועות ו-5 ימים, אז סופרים גם שבועות וגם ימים. אבל ישנה עוד שיטה. מה השיטה הנוספת? מה השיטה הנוספת? הוא מביא בשם ספר אבי עזרי, אין צריך למנות את הימים עד שמגיע לשבוע. היום יום אחד, עד 7 אתה סופר ימים. הגעת לשבוע, אתה לא סופר רק את השבועות. מה צריך לומר? הוא אומר כך, ביום השמיני יאמר, לא אומר היום 8 ימים שהם שבוע אחד ויום אחד. בשבוע הראשון אומר היום 7 ימים שהם שבוע אחד. מגיע מהיום השמיני, מה הוא אומר? היום שבוע אחד ויום אחד. הוא לא מזכיר 8, הוא מזכיר שבועות, זה מה שהוא מזכיר. דעה שלישית, מביא הטור, שסופרים ימים ולא סופרים שבועות. אתה מגיע ליום ה-22, אתה לא אומר שהם 3 שבועות ויום אחד. היום 22 לעומר, זהו. תעשה חשבון לבד כמה שבועות. יוצא שיש כאן 3 דעות, ימים ושבועות, רק שבועות או רק ימים. אלה 3 הדעות שמביא הטור. מקורו בדברי גמרא, הגמרא במנוחת דף סמכבב אומרת, רבונון דווי רבשי מנו יוימי ומנו שבועי, הם מנו את שניהם, המימר מני יוימי ולא מני שבועי, הוא מנה רק ימים ולא שבועות.
למה? עומר זכר למקדוש. היום זה הכל זכר למקדש. אם זה זכר למקדש, אז לא צריך לספור את השבועות, מספיק הימים. עד כאן דברי הגמרא. בא הרמב״ם בספר המצוות, אני לא הולך להקיס עכשיו את כל הרמב״ם בספר המצוות, כותב הרמב״ם שזה לא שתי מצוות נפרדות ימים ושבועות, זה מצווה אחת שיש בה שתי חלקים. הוא מביא לזה כמה ראיות. מי שירצה יעיין ברמב״ם בספר המצוות. בא רבנו ירוחם בספרו תולדות אדם וחווה, נתיב ה' חלק ד', כותב רבנו ירוחם, אלה שתי מצוות נפרדות עם שני ברכות נפרדות. היום אין לנו שתי ברכות, כי בית המקדש לא קיים, לא מביאים את העומר. אבל בזמן שבית המקדש היה קיים והיו סופרים את הספירה במקדש, הספירה הייתה ימים ברכה לפני עצמה ושבועות ברכה לעצמה. הראיה, אומר רבנו ירוחם, שאנחנו הרי מניחים תפילין ומברכים על של יד ברכה בפני עצמה ושל ראש ברכה בפני עצמה. כמו בשל יד ושל ראש מברכים שתי ברכות, ככה בימים ובשבועות שתי ברכות. אבל הבית יוסף כידוע לכולם לא פוסק שצריך לברך שתי ברכות, אבל רבנו ירוחם פסק שכן מברכים שתי ברכות, ולכן הוא גם אומר שגם בעומר מברכים שתי ברכות. אומר רבנו ירוחם, היום מברכים גם שבועות וגם ימים בברכה אחת. למה? כי היום זה רק זכר למקדוש. אם זכר למקדוש, אז מברכים רק ברכה אחת על הימים. כי השבועות זה היה בזמן שבית המקדש היה קיים. ובזמן שבית המקדש היה קיים, היו מברכים על השבועות ברכה בפני עצמה. היום אתה לא מברך את הברכה על השבועות, כי זה זכר למקדוש. וזכר למקדש לא מברכים ברכה, כמו שאתה לא מברך ברכה על קוירך בליל הסדר. אתה אומר זכר למקדש כהלל, אתה לא מברך ברכה. כך אתה לא מברך גם על הברכה של השבועות. אלה דבריו של רבנו ירוחם ממיר. רבנו ירוחם מרבותינו הראשונים. עם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה להגיע לדבר חידוש עצום. שימו לב. ישנו כלל שכולנו מכירים אותו ומקיימים אותו. יש כלל של שומע כעונה. מה זה שומע כעונה? אחד עושה קידוש, אני מתכוון לצאת, אני אומר אמן, יצאתי ידי חובה. אחד עושה הבדלה, אני אומר אמן, יצאתי ידי חובה. אחד קורא קריאת מגילה, אני שומע את הברכות, אומר אמן, יצאתי ידי חובה. אחד קורא ברכה של ברכת התורה בשבת זכור, שמעתי את הבעל קורא, אמרתי אמן, יצאתי ידי חובה. זה נקרא שומע כעונה. הדבר היחידי שאין שומע כעונה זה בספירת העומר. אין דבר שאין בו שומע כעונה חוץ מספירת העומר. עומד חזן ומברך על ספירת העומר ואומר היום 26 יום לעומר, שהם 3 שבועות ו-5 ימים, עומד אחד מאחר ואומר אמן, ואומר הרחמן יחזיר לנו עבודת בית המקדש, לא יצא ידי חובת ספירת העומר. למה? אומרת הגמרא, כי כתוב בפסוק, וספרתם לכם, אתם צריכים לספור. אתם לא יכולים לצאת בספירת העומר של החזן. בברכה שלו, אתם יכולים לצאת. בספירה שלו לא יוצאים. שמעת את הברכה, אמרת אמן? צריך להגיד, היום 26 יום לעומר, שהם 3 שבועות ו-5 ימים. רבותיי, למה? למה? למה פרשת זכור מדאורייתא אפשר לצאת? למה אפשר לצאת בקידוש? למה בהבדלה? למה בברכת המזון דאורייתא אפשר לצאת? למה אי אפשר לצאת בספירת העומר? אז רבותינו אומרים שזה כמו שנאמר בלולב. מה נאמר בלולב? ולקחתם לכם. לכם כל אחד צריך שלו לולב שלו. או שיקח ממישהו, או שיש שותף בלולב, או שיקח ממישהו במתנה, ייקח ממנו מתנה, תן לי את הלולב שלך במתנה, והנענע. כי לולב צריך להיות לכם. ראיתי לא מזמן איזה תשובה, לא הספקתי עוד לקרוא אותה עד הסוף. תשובה מאוד מעניינת, שמישהו נשאל, לא קראתי אם הוא מתייחס לתשובה ברצינות או לא, אבל רק ראיתי את השאלה. היה בעיירה בחוץ לארץ, זה לא כמו היום שכל יהודי יש לו ברוך השם, לולב ואתרוגים, א', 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 מביאים לך עם טוסטוס עד הבית, הכל מה שאתה רוצה, רק תקנה.
רב אפילו נמצא בתוך, אם יש לך שאלות, הוא בתוך השקית, אם אתה צריך. הכל יש לך היום. בקיצור, כולם מקבלים לולבים. פעם לא היה לולבים, למי היה לולבים? בכל עיר היה לולב אחד, מישהו אמר לי היום, שבעיר שלו, בבוחרת, תנשקד או משהו כזה, הוא אומר, שם לא, לולב אחד ואתרוג אחד בכל הבדל. לא שלא היה כסף. לא היה, אין להשיג. מה מציא? בעיר אחת גרו שם 40-50 משפחות של יהודים, כל אדם צריך לתת 10 רובלים להביא לולב. היה קמצן אחד, אמר, אני לא נותן, הם בנקו יקנו. אז למה אני צריך לתת? הם בנקו יקנו, מה? אם אני לא אתן, לא יקנו? יקנו, אז מה צריך לתת 10 רובלים? שיקנו בלעדיי. אומר לו הגבאי, רבלה, שכח מזה. אתה לא נותן הכסף, אתה לא תברך. לא תברך, אל תרד, אל תרוץ, לא תברך. אומר, אני אמר, לא אתן לי לברך, מה? זה כמו שילד אומר, בואו אתה השם בכל העם בורא פרי העץ, נו, מה לא תיתן לו את התפוח, היא ברכה לבטלה, אתה דוחף לו. נו, יופי, זה עובד טוב, אבל לא אצל הגבאי הזה, זה כנראה היה גבאי מסוג חזק. הגיע החג, כולם מברכים אחד אחרי השני, מנענעים, הרב עשה את ההקפות, הוא בא אחרי התפילה, אומר לגבאי, תן לי, אני, המצווה מדאורייתא, הוא קורא לכם, תן לי, לא שילמת, לא תקבל. תן לי, אומר, מה תהיה כזה רע, אומר, תן יהודי. חשב יגיד, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר גישה לו מצוותיו וציווה נטילת לולב, הוא יראה שאין ברירה, ייתן לו. אמר הנטילת לולב, אמר שהחיינו, והגבאי אומר לו, נא, לא תקבל. מחזיק את הלולב בידיים, ולא נותן לו לברך. אומר האונן, או, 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 לא תקבל. מה עושה אותו בחור? תופס את הגבאי מלמטה ומתחיל לנענק. תופס אותו, מעלה ומוריד, מוליך ומביא. אומר, יצאתי ידי חובה. אני לא מוציא ברכות לבטלה, לא משלם במנענע. נו, עכשיו השאלה, אם יצא ידי חובה או לא? טוב. רבותיי, שאלה יפה, נשאיר אותה למועד אחר. בכל אופן, מה שנוגע אלינו, זה השאלה, הכל אתה יכול להוציא ידי חובה, חוץ מספירת העומר. למה ספירת העומר לא? עוד שאלה אחת במקבץ הזה. במדרש שיר השירים, פרשה ב' אות י' ז', אומר רבי שמעון בר יוחאי, בשעה שיצאו ישראל ממצרים, למה היו דומים? לבן מלך שעמד מחוליו, אמר לו פדגוגו, ילך בנך לבית הספר. הבן של מלך קיבל מחלת אבעבועות רוח, שכב בבית, התגרד, השם ירחם, היה מאוד חולה. יצא מהמחלה, יש לו מורה שבא ללמוד איתו. אמר המורה שלו, המחנך, אומר למלך, אדוני המלך, הוא כבר בריא, עזוב, אל תתן לו לשחק. ילך לבית ספר. אומר לו המלך, אדוני המחנך, אני מכיר את הבן שלי. הוא עדיין חיוור. הוא חיוור, לא קיבל לחיים ברודות אחרי הבבות. תשאיר אותו פה 3 חודשים. הלוואי כל הילדים כזה אבא. תשאיר אותו בבית 3 חודשים. אני אתן לו לאכול מטעמים, אתן לו לאכול דברים טובים, יתחזק, ילך לבית ספר. כך, אומר המדרש, היו עם ישראל בשעה שיצאו ממצרים בעלי מומין, משעבותית ולבנים, אמרו מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן להם את התורה. יצאו ממצרים, תן את התורה, למה אתה מחכה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, עדיין לא בא זיבם של בניים, משעבותית ולבנים. עדיין הם לא נראים טוב, הם חיוורים, יצאו ממצרים. אלא מה? התעדנו בניי עד 3 חודשים, בבאר, במן, ואחר כך אתן להם את התורה. מתי? בחודש השלישי באו מדבר סיני. אמר הקדוש ברוך הוא, הילדים שלי יצאו ממצרים, לא נראים טוב. נחכה 3 חודשים. רבותיי, שואל הספר מעיין המועד, שאלה עצומה, אומר, אני לא מבין. מתי פסקה עבודה מאבותינו? מתי הפסיקו לעבוד? בראש השנה, כך אומרת הגמרא בראשון י' א'. בראש השנה פסקה עבודה מאבותינו, אז כמה חודשים הם כבר בחופש? תשרי, חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר, חצי ניסן. 6.5 חודשים כבר קיבלו פתק מרופא, הם מתאוששים. הם יוצאים ממצרים, אומר המלאכים, דודאי, תן להם, הם כבר בסדר. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, הם עוד לא קיבלו את הצבע.
הם עדיין לא חזר להם הצבע לחיים. ניתן להם עוד 3 חודשים. זה לא 3 חודשים אליהם. זה 50 יום שמתפרסים על פני 3 חודשים. ניסן חצי חודש, אייר חודש מלא, וקצת מסיוון, 7 שבועות. הם צריכים לחזור לצבע שלהם. מה קרה? כי הם יצאו מטיטול לבנים, יצאו מטיטול לבנים, יצאו עם פצעים. רבותיי, ב3 חודשים האלה, ב7 שבועות האלה, הם נרפאו מהחולי שלהם? לא. נשארו באותו צבע. מתי חזרו לצבע? במעמד הר סיני. מעמד הר סיני נרפאו כולם. אז בשביל מה אתה מושך את זה? 3 חודשים, 7 שבועות. אם עדיין לא חזרו לזיוון, מתי חזר להם הזיו? הזיו חזר מעמד הר סיני. תיקח אותה מיציאת מצרים, גמרו קריאת ים סוף, תעשה הקפצה למעמד הר סיני, תן את התורה, יחזרו לזיו. מה אתה מושך את זה 7 שבועות? בשביל מה זה נמשך? שאלה יפהפייה. רבותיי, בואו ניכנס להסביר את הדברים בקצרה, למרות שאפשר להאריך על זה כמה וכמה שעות, אבל לפחות בקצרה נאסוף את הדברים שמלמדים אותנו רבותינו. האור החיים הקדוש בפרשת השבוע שואל, מה זה הספירה הזאת? מה זה וספרתם לכם? למה זה לכם? וספרתם 7 שבתות תמימות. מה זה וספרתם לכם 7 שבתות תמימות? כותב האור החיים הקדוש, כי לצד שהיו ישראל בטומאת מצרים, עם ישראל היו במצרים אחרי כל כך הרבה שנים, היו כולם טמאים, ורצה הקדוש ברוך הוא להסתווג לאומה זו. הקדוש ברוך הוא החתן, וכנסת ישראל היא הכלה, והחתן רוצה להתחתן עם הכלה, אבל היא לא יכולה להתחתן איתו. למה? כי יש בה משפט של נידה, שצריכה לספור 7 נקיים, היות והיא צריכה להתאר לבעלה, כי מעמד הר סיני היה חתונה של ממש, כך כותב רב שלמה קלוגר בספר שלו, הוא נשאל האם מותר לשבת בחופה, אומר רב שלמה קלוגר, איך לשבת בחופה? כל ענייני החופה לומדים ממעמד הר סיני. זה שהקדוש ברוך הוא הרים את ההר, זה החופה. זה שהקדוש ברוך הוא עשה ברקים, הולכים עם נרות, שיהיה אורות. זה שבני עדות המזרח עושים לולולו, זה כנגד הקולות. אז הכל כנגד מעמד הר סיני. אם הכל כנגד מעמד הר סיני, איך אתה יכול לשבת בחופה? מה עשו בחופה? מעמד הר סיני, מישהו ישב? מה כתוב בפסוק? ויעמדו מרחוק, מישהו ישב? גם מי שלא יכל לעמוד, לא היו לו רגליים, נעמד. הקדוש ברוך הוא עשה לו רגליים, אז איך אפשר לשבת בחופה? שחזל מדברים על חטא העגל, איך מכנים את זה חזל? עלובה קלה שזינתה תחת חופתה. היה חופה, אם היה חופה, אז ממילא, איך אתה יכול לבוא ולומר לשבת בחופה של רב שלמה קלוגר? ראיתי פעם סיפור מאוד יפה. היה רב אחד מחכמי הונגריה, אל תשאלו אותי שמות, אני חלש בקטע הזה. אחד מחכמי הונגריה הגיע לחתונה בגרמניה, בהמבורג. קיצר, הוא בא לשם, הוא בא מצד החתן. הוא בא מצד החתן, הביא את החתן מהונגריה להתחתן עם בחורה מהמבורג. הזמינו אותו להיות מסדר קידושין. הוא מסדר קידושין, נגמר את החופה, נכנסים לחדר איחוד, יוצאים החוצה, החתן מתיישב בשולחן המזרח לידו הרב של המבורג, וליד החתן מהצד השני, הרב שהגיע מהונגריה, מבודפסט. בקיצור, יושבים, פתאום הרב של המבורג אומר לחתן, ביטל שלום בבקשה, דברי תורה. תדבר דברי תורה. החתן, אני לא יודע, כנראה שהתכונן, או שהקלה אמר לו שיש מנהג בהמבורג להגיד דברי תורה. הוא נעמד, מוציא רמב״ם, ומתחיל להסביר רמב״ם. מסכת כסובס, לקשור אותם, ראש, שולחנוך. הרב הזה מהונגריה פעם ראשונה שרואה שחתן מדבר בחתונה, כתוב שקרישמה הוא לא יכול להגיד מתוך הפחד, וזה יורה ממש כמו מטטט, כל השס, בלי שום דבר, אומר, לא מצאתי דבר כזה בשום מקום. בקיצור הוא מדבר 10 דקות, ואז הרב מהונגריה שואל את זה שלידו, כמה זמן זה הדרשות? הוא אומר, מינימום שעה. וככה, התחיל הרב, תופס היה סימן טוב, ומזל טוב, ומזל טוב, וכל הציבור איתו ביחד. הרב מהמבורג פתח עליו זוג עיניים, רצה לאכול אותו בלי מלח. ומה פה בגרמניה יש מנהג שחתן מדבר, אתה בא מהונגריה ומכתיב פה מה לעשות? כך הוא שואל אותו. שואל אותו הרב מהונגריה, כבוד הרב, מאיפה לקחתם את המנהג הזה שחתן מדבר? הוא אומר לו, מה זאת אומרת? כתוב בתורה, מעמד הר סיני,
היה חופה. מי דיבר? מי דיבר במעמד הר סיני? החתן, מי זה החתן? הקדוש ברוך הוא. אז חתן מדבר? אומר לו הרב מהונגריה, מכאן ראיה שצריכים להפסיק אותו. כי אחרי שתי דיברות, מה אמרו לו? עד כאן. אמרו למשה, דבר אתה עמנו, ואל לדבר עמנו אלוקים. מכאן אתה רואה שצריך להשאיר לחתן ולא לתת לו לדבר. עד רבה. ממעמד הר סיני אתה רואה שאם החתן מדבר, אז גם מדבר קצת. יוצא שכל מעמד הר סיני זה חופה. אם כל מעמד הר סיני זה חופה, אז אנחנו הקלה. אומר החיים הקדוש, אם אתה הקלה, אתה צריך להתאר לפני החתונה. להתאר לפני החתינה בשבעה נקיים. אז למה הציבה? מה רבנו? נו, אז זה השאלה שהוא שאלו אותו, אם מותר לשבת בחופה. כתוב שירדה חולשה לעולם. מה כתוב? ירדה חולשה לעולם. ראיתי באחד הספרים, הוא כותב, כתוב בחז"ל, שכל מי שבורח מהכבוד, כל מי שרץ אחרי הכבוד, אז הכבוד בורח ממנו, וכל מי שבורח מהכבוד, אז הכבוד רץ אחריו. ראיתי אחד, הוא כותב, הוא בדור שלנו, שנחלשו הכוחות, מי שרץ אחרי הכבוד בסוף תופס אותו. נחלשו הדורות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיו ודבורים. טוב רבותיי, אם ככה הקדוש ברוך הוא החתן, וכנסת ישראל היא הקלה, אומר אור החיים הקדוש, קלה צריכה להתאר לחופה, אז למה זה לקח שבעה שבועות של אור החיים הקדוש? מספיק שבוע, זה הזמן של התארה. וציווה שיספרו שבעה שבועות, ואז יהיו מוכשרים להכניסת קלה לחופה, למה? אגם כי שם שבעה ימים וכאן שבעה שבועות, לצד הפלגת הטומאה, הייתה כאן טומאה עמוקה מאוד, שהיו צריכים על זה שבעה שבועות. וכאן הוא אומר, בכלל מדובר על כלל ישראל, ולכן הוא אומר, וספרתם לכם? מה זה לכם? בגלל שאתם טמאים אתם צריכים לספור. בגלל הטומאה שלכם, היינו ספירה זו לסיבתכם ולטהרתכם, שלזולת זה, אם הייתם טהורים, הייתם מקבלים מיד. ולדרך זה, אומר אור החיים הקדוש, עכשיו תבין טוב מאוד, למה הספירה היא למחרת השבת? למה לא סופרים ביום הראשון של פסח? למה מחרים רק למחרת? אומר החיים הקדוש, סיבה פשוטה מאוד. למה? בגלל שספירה שסובים לנידה צריכים לספור יום מלא. מתחילים מהשקיעה ועד למחרת. ביום הראשון שיצאו ממצרים, עוד ביום הראשון היו במצרים, אז לא יכלו לספור כי זה היה רק חצי יום. ממתי אפשר לספור? רק מהלילה. לכן ממחרת השבת מתחילה הספירה. יוצא שהספירה הזאת היא ספירה של טהרה, מטומאת נידה ומטומאת זבה. אומר הספר שיחות, ספר ויקרא, כותב הרב נבנצל דבר נפלא. אם כל העניין הזה של ההיטהרות נעשה כמו מטומאת נידה, אומר הרב נבנצל, בטהרת טומאת זבה כתוב בתורה, ותפרה לה, היא צריכה לספור, היא לא יכולה לתת למישהי אחרת שתספור בשלה. יש מחלוקת האם צריכה לספור בפה או מספיק במחשבה, מחלוקת ראשונים. הרמב"ן אומר מספיק במחשבה, השלה הקדוש אומר לא, היא צריכה להוציא מהפה. היום הראשון לטהרה, היום השני לטהרה, היום השלישי לטהרה, אנחנו לא פוסקים את זה, אבל לספור היא צריכה, גם אם בעל פה במחשבה היא צריכה לספור, היום ראשון לטהרה, שני לטהרה. כמו שהיא לא יכולה לתת למישהי אחרת שתספור בשבילה, אלא היא צריכה לספור בעצמה, אומרת התורה, בכל מקום יש שומע כעונה. יש שומע בקידוש, בהבדלה, בפרשת זכור, בקריאת מגילה, בברכת המזון. אבל כאן זה ספירה מטומאה. ספירה מטומאה, כל אחד צריך לספור לעצמו, הוא לא יכול לתת למישהו אחר לספור בשבילו. יוצא שהספירה הזאת הייתה, כדי לטהרנו ולקדשנו בקדושה העליונה, להסיר את הקליפות ואת הזוהמה, זה כל אחד סופר לעצמו. אם אלה הדברים, בעזרת השם רבותיי, נאמר עוד כמה יסודות ונסגור את המעגל. ראיתי בספר דרשות בית ישי, הוא מביא זוהר בפרשת השבוע. אני לא אקרא את הזוהר בפנים, הוא ארוך מאוד, אבל רק נאמר יסוד אחד מתוך הזוהר. אומר הזוהר, מה זה הספירה הזאת שמתחילה מקורבן העומר וסופרים מהעומר?
הרי למה אתה סופר? אתה סופר אל שתי הלחם. אז למה זה נקרא ספירת העומר? אתה סופר להגיע אל חג השבועות. מה זה הספירה הזאת? כותב הזוהר הקדוש, אני אומר את המילים שלו בלשון הקודש. אומר הזוהר, הספירה של העומר זה כמו מנחת סוטה, והספירה היא ספירת נידה. אומר הזוהר, כמו שאם בעל חושד באשתו שהיא סתתה, הוא נותן לה לשתות ממי סוטה, והיא מנווה מנחה, שהמנחה הזאת באה מן השעורים. למה? אומרת המשנה, היא עשתה מעשה בהמה, לפיכך קורבנה מאכל בהמה. אומר הזוהר, עם ישראל היה במצרים. עם ישראל היה במצרים, היה בתוך הזוהמה של מצרים. עם ישראל במצרים עבד עבודה זרה, כך מופיע בספר יחזקאל. אומר הנביא יחזקאל, ולא אהבו לשמוע אליי, איש השיקוציהן הם לא השליחו, ואת גילולי מצרים לא עזבו. אז עם ישראל עבד עבודה זרה. אני רוצה להוסיף על דבריו, איך נקרא עובד עבודה זרה? עובד עבודה זרה זה אחד שבוגד בקדוש ברוך הוא. בשעה שחוזרים בחזרה לקדוש ברוך הוא אחרי הבגידה, מה אומר הנביא בספר הושע? אלך ואשובה אל אישי הראשון. עזבתי את הקדוש ברוך הוא, הלכתי עם מישהו אחר, אני רוצה לחזור לקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה, בדף נ"ה, שאל אגריפה שר הצבא את רבי גמליאל, מה הקדוש ברוך הוא מקנה, כל קנה ונוקם, במה? הוא מקנה במה שעם ישראל, אנשים הולכים לעבוד לעץ ואבן. אמר לו, אמשול לך משל למה הדבר דומה לאדם, שלקח אישה על אשתו בזמן שהיה מותר, הוא מביא לאשתו ואומר לו, קיבל, אני לוקח אישה נוספת. אומרת הגמרא, אם היה חשובה ממנה, אין מתקנה בה. אם האישה הזאת עשירה יותר ויפה יותר וחכמה יותר, אומר לאשתו, תשמעי, מצאתי אחת חכמה יותר, צעירה יותר, יש הרבה יותר כסף, אני מתחתן איתה. האישה לא נפגעת, אולי אז לא נפגע. אבל אם הביא לה טיפשה ממנה, מכוערת ממנה, ענייה ממנה וסקנה ממנה, אומרת האישה, תגיד, מה מצאת? אמר לו רבי גמליאל, אומר הקדוש ברוך הוא, מצאת מישהו יותר טוב ממני? מה עץ ואבן? למה ממשיל את זה רבן גמליאל? לאדם שלקח אישה נוספת, זאת אומרת שאדם שהולך עבוד עבודה זרה, מה הוא לקח? הוא לקח אישה נוספת, זה הפשט. איך בודקים אם עם ישראל לקח אישה נוספת או לא? יש בדיקה שהקדוש ברוך הוא כתב בתורה. מה הבדיקה? מי סוטה. לוקחים מי סוטה, משקים את האישה ובודקים. אם היא נסתרה וקלקלה, אז רחמנא ליצלן. ביתנה רחמנא ליצלן, מתנפחת עד שהולכת מן העולם. אם לא, ונקטע ונזרע זרע, זוכה לברכות. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לבדוק את עם ישראל. איך בודקים אותם? מביאים את קורבן העומר יום אחרי פסח. יום אחרי יציאת מצרים, אני רוצה לבדוק עם עם ישראל. עבדו עבודה זרה מבפנים או רק חיצוני? יש בן אדם שרק התחבר לעבודה זרה, היה איתו כדי למצוא חן בעיני המצרים, אבל הוא חס וחלילה לא הלך לעבוד עבודה זרה, בפנימיות שלו הוא לא עבד עבודה זרה. איך בודקים? אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נבדוק. אם הם דבוקים בעבודה זרה, ואני אגיד למשה רבינו, משכו, קחו לכם, משכו לכם צאן, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן, אז בואו נראה מה הם יעשו. אם הם לא יעשו את זה, ויגידו אנחנו לא יכולים להיפרד מעבודה זרה, לא יכולים לעשות את זה, לא יכולים להיפרד, סימן שהם דבוקים בעבודה זרה. אבל אם משה רבינו יגיד משכו, קחו לכם, וכולם יזרקו את העבודה זרה, וירוצו אחרי הקדוש ברוך הוא, בחינת מושכני אחריך נרוצה, זה סימן שעבודה זרה מה היה? עבודה זרה הייתה חיצונית ולא פנימית. זאת אומרת שרק כביכול התייחדו מעבודה זרה, אבל לא חס וחלילה שהלכו עם עבודה זרה ודבקו בה. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, לאחר הדברים הנפלאים האלה של הזוהר, יש לנו כמשט נפלא ביותר. אל תהי מצוות העומר קלה בעיניך. למה שתזלזל במצוות העומר? אומרת הגמרא מסכת פסוחים דף ג' עמוד ב'. יוחנן חקוקה היה עירוני והלך לכפר. הלך לכפרים כדי לראות אם היבולים הצליחו. יש תבועה, יש שעורים, יש פירות, רצה לראות מה המצב.
הגיע חזרה לעיר, שאלו אותו בני העיר, יוחנן, יש חיטה? אמר להם את התשובה, רבותיי, שאלו אותו, חיטים נעשו יפות? יש ברוך השם חיטים? אמר להם, שעורים נעשו יפות. יש ברוך השם הרבה שעורים. אמרו לו בני העיר, צא ובשר לסוסים ולחמורים. אנחנו אוכלים שעורים? מה אתה מבשר לנו ששעורים הצליחו? תגיד לסוסים, הם אוכלים את זה. צא ובשר לסוסים ולחמורים, תגיד להם. יוצא רבותיי, ששעורים מה זה? מאכל בהמה. ישאל בן אדם את עצמו שאלה, אני מביא יום אחרי פסח מתנה לקדוש ברוך הוא, מה אני מביא לו? מאכל בהמה? זה התודה רבה שלך יום אחרי פסח? אתה מביא לו בונזו? זה מה שאתה מביא לקדוש ברוך הוא, מה שבהמות אוכלות? מה אתה עושה? אומרים חזל, אל תהי מצוות העומר קלה בעיניך, אל תזלזל בעומר. אמנם הגמרא אומרת עם יוחנן חקוקה, צא ובשר לסוסים ולחמורים, זה אוכל של חמורים, אבל מה אפשר לעשות שהקדוש ברוך הוא אמר שזה בודק אם הבן אדם סטה אחרי עבודה זרה או לא? זה הבדיקה. אומר המדרש, אל תהי מצוות העומר קלה בעיניך, למה? שהיא עושה שלום בין איש לאשתו. שאנו קורבן העומר עושה שלום בין איש לאשתו? מנחת סוטה שבאה מן השעורים, זה עושה שלום. מה אתה אומר לי קורבן העומר? מה התשובה? אומר הענף יוסף, העץ יוסף, קורבן העומר עושה שלום בין איש הוא הקדוש ברוך הוא, לבין אשתו זו כנסת ישראל. קורבן העומר בודק אם עם ישראל עבד לבוי דזורי או לא. שהקדוש ברוך הוא מוצא שעם ישראל מביא קורבן העומר, הוא בדק אותם, ונקיים, עושה שלום בין איש לאשתו, זה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. רבותיי, כשמביאים קורבן אחד, כבש אחד שמביאים בעומר, זה כנגד מה שהותר לנו להביא בקורבן פסח. קורבן אחד, לשחוט את העבודה זרה. אבל אתה בתומה? ראינו שבתומה הקדוש ברוך הוא התיר לנו לעשות קורבן פסח. כשמביאים את העומר, אומר האוזניים לתורה, מביאים רק קורבן אחד של כבש. חולפים שבעה שבועות של טהרה, מביאים כבר את שתי הלחם, כמה כבשים מביאים? שבעה כבשים. כנגד שבעה שבועות של טהרה, עכשיו מביאים שבעה כבשים. רבותיי, עם אלה הדברים, הגענו לסיום. רבותיי, חזרנו לעומר עם המן הרשע, אחרי ששכחנו אותו לחצי שעה. שימו לב. המן הרשע רוצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. הוא עולה לבית מדרש, אומר, מה עסקים? עומר! נגמר הסיפור. אין, הפסדתי את המערכה. למה? אמרנו, פסוק לפסוקיך. שאלו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי את רבי שמעון בר יוחאי. מפני מה נכנסה מיטה על תושבי שושן הבירה על 127 מדינות, להשמיד, להרוג ולאבד? אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, תגידו אתם. אמרו לו, מפני שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. אמר להם, נהנו מסעודתו של אחשוורוש? שרק תושבי שושן יארגו, מה כל 127 מדינות? אמרו נכון, תגיד אתה. אמר להם, מפני שהשתחוו לצלם בימי נבוכדנצר. אמר להם, אם ככה שאלו התלמידים, השתחוו לצלם, אז בכי יש משוא פנים בדבר, מה הוא מבטר להם על זה? אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, מה הייתה התשובה? הם עשו אלא לפנים, אף אני אעשה לפנים. הם השתחוו לצלם, הם באמת עבדו לצלם של נבוכדנצר? הוא אמר שכולם השתחוו, חוץ מחנניה, מישאל ועזריה, שלא השתחוו. כולם השתחוו. מה, יש בעיה להשתחוות הצלם של נבוכדנצר? זה עבודה זרה? מישהו מאמין בפרצוף של נבוכדנצר? אלא מה? מה הם עשו את זה? בגלל מה? פחד. אז הם לא שעבדו עבודה זרה כי הם רוצים לעבוד עבודה זרה. אלא מה? מפחד. איך בודקים אם העבודה זרה נעשתה מתוך פחד? או עבודה זרה נעשתה מתוך שאוהבים את העבודה זרה? מה בודק? מה בודק? עומר, הולך מרדכי, עוסק ביום י"ז בחודש ניסן. מה הוא עוסק? לוקח ביום ט"ז בחודש ניסן, לוקח ולומד את הלכות העומר. למה הוא לומד את הלכות העומר? כי באותו יום הקריבו עומר. אמר המן, אם עשיתם את העומר, והקדוש ברוך הוא בדק שבאמת כל מי שהשתחוויתם לעבודה זרה לא היה אלא לפנים,
אם כל זה לא היה אלא לפנים, אז הקדוש ברוך הוא עושה לכם אלא לפנים, הוא רק מפחיד אתכם שהולך להרוג אתכם. מה הבדיקה? יושבים 22 אלף תלמידים ועוסקים בהלכות העומר, יבוא תורת העומר ויבדוק את עם ישראל, אומר המן, בדקו אותם בעומר! אם ככה, יבוא קומץ שלהם ויכניע 10,000 כרכר כסף שלי, כי יתברר כי כל העבודה זרה לא הייתה אלא לפנים, ועם ישראל זקים וטהורים. נכנסים בסייעתא דשמיא לשבוע הבא, כבר רוב ימי הספירה כבר מאחורינו, חלק מימי הספירה, עברנו כבר את המחצית. כל הימים האלה ימים של התעלות בקדושה, יזכנו הקדוש ברוך הוא שכל יום נוסיף עוד בקדושה, עד שנזכה לביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.